לפעמים אני חופש שאני רוצה. אז אתה שואלת עכשיו את השאלה בשם מישהו אחר? מה אומר לך שזה בשם מישהו אחר? מה אתה רוצה? אני רוצה להיות מאושר בשביל... אף שתבין שמהבית מסוים, לדאוג לעצמך מחר זה לדאוג למישהו אחר. לעשות משהו בגלל שאתמול רצית זה גם לדאוג למישהו אחר. לפעמים בן אדם עושה משהו כי הוא רצה לעשות את זה. אתה עכשיו רוצה? לא, אבל רציתי. אז אתה עושה את זה בשביל מישהו אחר. או אתה רוצה את זה? לא, אבל אני ארצה. אז אתה עושה את זה בשביל מישהו אחר, לא בשביל עצמך. הלאה, תמשיך. אז מה אתה רוצה עכשיו? יש לך עכשיו רצון, חיסרון, משהו, בעיה? כן. לא, מה חסר, מה בעיה? אני רוצה להיות מאושר בשלמות. זה מה שאתה רוצה? כן. אוקיי. אוקיי. זה אפשרי בכלל? לא יודע, תמשיך. עכשיו, למשל, אם ניקח את העניין של יתרונות וחיסרון, תמיד יש יתרון וחיסרון לכל דבר, אז כשאני מחזיק בתפיסה הזאת, אז באופן יחסי זה עוזר לי להיות יותר מאושר. כי... אז אני רואה שזה נכון בדרך כלל, אבל סטטיסטית... מה זה מאושר בשלמות? לא הבנתי. מה זאת אומרת, עוזר להיות יותר מאושר? אמרת את הרצון שם בשלמות. מה זה יותר מאושר? זה בדיוק הבעיה. זה בדיוק העניין, שאני אומר, אני כאילו, עולה לי איזו מחשבה בראש שאולי יש אופציה יום אחד של איזו סיטואציה, שאולי שם יש רק יתרונות, וזה לא חייב שתמיד יהיה יתרונות וחסרונות. נו, זה בדיוק מה ש... וזה רצית ליהנות להיות שני מיתרונות וחסרונות. נו, אז מה השאלה? של... או להגיע למסקנה מוחלטת שחייב שיהיה יתרונות וחסרונות. נכון. או למצות את האופציה הזאת, שאולי באמת יש. או לחשוב שיש, ולראות איך יש, ולעבור לשם. בדיוק. נכון, זה בדיוק מה שאני חושב שאתה צריך לעשות. אוקיי, אז שאלה איך אני מתקדם. מאוד פשוט. כן. הוא אומר שהוא רוצה להיות מאושר בשלמות, והוא אומר שהוא מבין שבכל דבר יש יתרונות וחסרונות, הוא אומר שכשהוא מבין שבכל דבר יש יתרונות וחסרונות, מהיבט מסוים זה סוף מאושר, אבל מהיבט אחר עדיין יש חסרונות, ואז בא המוח ואומר, אבל אולי יש יתרונות בלי חסרונות, ואז הוא הורס לך את האושר שנוצר מתמיד יש יתרונות וחסרונות. ואתה לא יודע מה לעשות, אתה אומר, או שיש אפשרות ליתרונות בלי חסרונות, או שאין אפשרות, אבל בוא נהיה בטוח בזה, נכון? בדיוק, ממש. מה אתה צריך לעשות? לשאול את עצמך, מה ההנחות, אז בעצם, אז מה השאלה? האם מחויב שיש תמיד יתרונות וחסרונות, או שלא? נכון. או שאולי יש אפשרות להיות רק יתרונות. נכון. זה השאלה, נכון? זה השאלה. אז מה עושים? צריך לבדוק מי... צריך לבדוק את ההנחות הסוד של השאלה. מה ההנחות הסוד של השאלה? שיש יתרונות. שיש חסרונות, ושהיתרון נובע מהחיסרון, ושהחיסרון נובע מיתרון, ואז במילה נגזר מכל הנחות הסוד האלה, סליחה, לא מדויק, יש לנו עוד הנחת הסוד שאומרת שיתרון וחיסרון זה לא בדבר. הרי איך בכלל, מה הנחת הסוד שאומרת כל דבר יש בו יתרונות וחיסרון באופן שווה, איך הגענו לזה? מאוד פשוט. מניחים שיש הבדל בין יש לאין, אם יש הבדל בין יש לאין לכל, אז תמיד יש משהו ותמיד אין משהו. ליש משהו אנחנו קוראים יתרונות, לאין משהו אנחנו קוראים חסרונות, ולמה לא יכול להיות יותר יתרונות מחסרונות? כי בלי שיש משהו, על כל משהו שיש, יש משהו שאין, אין את ההפך שלו, כל משהו שאין, אין את ההפך שלו, המשמעות של הדבר נגזרת מההפך שלו, ולכן לא יכול להיות יותר יתרונות מחסרונות. אם לא היה לך רע, לא היית יכול ליהנות, אם לא היה לך טוב, לא היית יכול לסבול, ולכן בסופו של דבר זה אותו דבר. אלא מה? שזה מבוסס על ארבע הנחות יסוד. צריך לבדוק את הנחות היסוד, תעשה ולידציה על הנחות יסוד. ואז תגלה אם זה נכון או לא נכון. עכשיו, לכאורה, אם זה כל כך ברור, אז למה יש לו ספק? כי מצד שני, אם באמת היה יתרונות וחסרונות, אתה הבנת את ההוכחה שיש יתרונות וחסרונות באותה מידה? זו הוכחה לוגית, אבל... מה, תסביר אותה, אתה יודע להסביר אותה? כן. מה ההוכחה? זה בהנחה שיש יש ואין, ואז חייב שעל כל יש יהיה אין ועל כל אין יהיה יש, אז על כל... למה זה חייב? כל דבר יש לו את ההפך שלו, כאילו, כל דבר הוא... אז אם זה כל כך ברור, למה יש לך ספק? אז יפה, עכשיו אני אשאל לך את השאלה, אז יש שתי אפשרות. אולי מחוץ ללוגיקה הזאת, יש עוד משהו שלא אני... אז אפשרות אחת, אולי השכל לא נכון, ואולי יש איזה טריק אחר, אוקיי? אבל יש עוד דבר, כי גם בשכל עצמו אפשר להוכיח הפוך. בשכל עצמו אפשר להוכיח הפוך. אם, אתה יודע את ההוכחה הפוכה? מה ההוכחה בשכל שאפשרי שיהיה יותר יתרונות מחסרונות או יותר חסרונות מיתרונות? יש הוכחה גם הפוכה, יש שתי הוכחות, אפשר להוכיח שיש תמיד תרונות החסרון באופן שווה, אפשר להוכיח את ההפך, יש שתי מגיוניות באותו מידה. מה השנייה? מי יודע? אתה הבנת מה השאלה? מה השאלה? תרונות
מה נשאלתי עכשיו? כמו שאפשר להוכיח שיש יתרונות וחסרונות במידה שווה, ואפשר גם באותו, אם אפשר להוכיח גם שזה לא במידה שווה. כמה פעמים הסברתי את זה? הרבה מאוד פעמים. תסביר את זה עוד פעם. האם זה יעזור? מי יודע? תסביר עוד פעם. אז קודם כל היגיון, אז בוא נסביר את ההיגיון שאומר שלא יכול להיות יתרון בלי חיסרון ולא יכול להיות חיסרון בלי יתרון. בגדול, נגיד שאתה שמח, אתה יכול להיות שמח כפי כמה שהרצון שלך יתמלא. בשביל שהוא יתמלא, הוא היה צריך להיות חסר. אז זאת אומרת, אתה לא יכול להיות יותר שמח ממה שהיית עצוב. כאילו היית עצוב, עכשיו מילאו את זה אתה שמח. אם לא היית עצוב, איך אתה שמח? עכשיו מצד שני, זאת אומרת, אתה לא יכול להיות שמח יותר מכמה, יותר מכמה שרצית את זה, שזה יותר, שזאת אומרת, בעצם אתה לא יכול להיות שמח יותר מכמה שהלחרה מזה שאין לך את זה. בוא נלך שנייה אחת הפוך. אתה לא יכול להיות עצוב יותר ממה שאתה שמח. למה? בן אדם אומר, אני עצוב מכך שאין לי משהו. זאת אומרת, שאתה רוצה את המשהו, ואתה חושב שהמשהו הזה יעשה לך טוב. עכשיו, אתה לא יכול להרגיש רע יותר ממה שאתה חושב שיהיה לך טוב מהדבר. אם, עכשיו, ואתה אפילו נהנה מהטוב הזה, כי אם היית מדמיין שיש לך את הדבר ולא היית נהנה ממנו, אז גם לא לך רע מזה שאין לך אותו. זאת אומרת שיש בתוכך גם מחשבות שיש לך את הדבר ושהוא עושה לך טוב, ובגלל זה רע לך שאין לך אותו. כי אם אני אלך לתוך המוח שלך ואני אקח את התמונות של הבחורה ואני מחק אותן, ואת כל התמונות של הנאה מהבחורה אני מחק אותן, אז גם לא יהיה לך רע מזה שאתה לא איתה. זאת אומרת, מה שמחיה את הסבל זה ההנאה שיש בתוכך שהיא קונטרסט לסבל. אם לא היית מדמיין את עצמך עם בית, לא אתה יכול לסבול מזה שאין לך בית. זאת אומרת, אתה סובל רק כפי כמה, רק כפי רמת ההנאה שלך מהדבר. אפילו לא טיפה אחת יותר. אם אתה טיפה פחות תהנה מזה, אתה גם טיפה פחות תסבול מזה שאין לך את זה. אתה יכול לקבל יותר ממה שחשבת. אתה לא יכול ליהנות מזה יותר. אתה יכול לקבל מלא דברים. אתה לא יכול ליהנות או לסבול יותר מההפך. זאת אומרת, אתה יכול לקבל, נגיד, אתה רוצה בית לקבל שני בתים, אוקיי? אבל אתה לא יכול ליהנות יותר מכמה שיהיו חסרים לך שני בתים. אם רצית בית וקיבלת שניים, לא נהנית יותר, רצית רק בית. למה? נהנית יותר ממשל החסך? אני לא משווה ללכת לעתיד. רצית 100 שקל, קיבלת 200, אין לך מה לעשות עם 100 שקל השני, רצית 200. מה אתה עושה עם 100 שקל השני? לא, אם אני רוצה 100 וכל 200, אז אני שמח יותר ממה שכאילו... יש לך מה לעשות עם 100 השני? אז רצית את זה גם קודם. תבדוק. כמה אתה רוצה לאכול? כמות מסוימת. אם אני אביא לך יותר אוכל, אתה יכול ליהנות מיותר אוכל? לא, אתה שבע כבר, אין אפשרות לענות אותנו. אבל אם ככה, אז תמיד אתה רוצה אינסוף. לפי מה שאתה אומר. כי נגיד אני רוצה לחוות ריגוש מסוים. בסדר? זה בעוצמות. נגיד שחסר לך מאוד 100 שקל, מאוד חסר לך 100, ותקבל 200, אז מה האמת? שגם 100 השני חסר לך, אבל 100 השני פחות חסר לך, ולכן במאה הראשון אתה תהנה ברמה מסוימת, ו100 השני תהנה פחות. כבר פחות חסר לך. בסדר, אבל עדיין אבל אומר ש... שהמילוי הוא לא כפי מה שהיה חסר. אם זה היה חסר לי משהו מסוים, ועכשיו קיבלתי, בגלל סוגר לי בדיוק מה שרציתי, אז... זה מילוי? נכון, זה היה מתמלא, ואז אולי פה זה היה סוף המשחק, אבל בעצם זה שתמיד אני רוצה יותר. אם אני רוצה משהו מסוים, אני רוצה בית, אתה רוצה גם יותר, אתה גם רוצה יותר. אני רוצה יותר, בדיוק. רגע, שנייה, שנייה. זה שאתה לא יכול ליהנות בלי שהיה חסר לך קודם עוצמה מסוימת, זה ברור לך? כן. עכשיו אני נלך להפוך. איפה הבעיה מתחילה? בהפוך, שאומרים לך, אתה גם לא יכול לסבול יותר ממה שנהנית. אם נגיד לדוגמה, אין לך יד. אין לך יד. יש לך כמה ידיים? שתיים. יש לך יד שלישית? לא. היד השלישית שיש לך גרמה לך פעם הנאה? לא. היא גרמה לך פעם סבל? לא. נכון יפה. עכשיו אם, כי אין לך יד שלישית. נכון? עכשיו, אם לדוגמה נגיד, היה לך משהו שלא היית נהנה ממנו, גם לא היית יכול לסבול ממנו. אם יש לך בראש רעיון שאף פעם לא יסב לך ענה, ואתה גם לא, לא יכול לסב לך סבל. נגיד יהיה פה גרגיר רבה, זה יגרום לך ענה? לא, סבל לא. אם זה לא משנה לך, אז זה לא ענה ולא סבל. אבל, נגיד תיקח תינוק למשל, בסדר? אם נגיד תכאיב לו, אז הוא יסבול מזה, למרות שהוא... אתה לא תתחיל, גם אם תיקח כיסא, תכאיב לו, אם הוא יסבול מזה. אז לא, אתה לא יודע מה התינוק מרגיש. ואתה גם לא יודע שהוא לא נהנה מזה שלא מכאיבים לו. אז הוא גם לא נהנה מזה, אז הוא גם נהנה מזה שלא מכאיבים לו. התינוק נהנה מזה שלא מכאיבים לו. לכן הוא סובל כשמכאיבים לו. תקשיב, זה שהוא צועק, הוא צועק, אוקיי? השאלה כמה הוא סובל. אתה לא יכול לסבול יותר מכמה שאתה לא רוצה את זה, שזה בעצם להגיד, אתה לא יכול לסבול יותר מכמה שאתה רוצה את ההפך. אם בתוכך לא הייתה כרגע הנאה מזה שאתה מדמיין את ההפך, לא היה לך רע מזה שאין לך אותו. מרביצים לך.
אם בתוכך כרגע לא הייתה מחשבה על לא מרביצים לי, טוב לי, לא הערה לך מזה שמרביצים לך. אתה רעב. תבדוק. תחשוב. אתה עכשיו מרביצים לך. אם אני מוחק מהמוח שלך את האפשרות לדמיין שלא מרביצים לך, יכול להיות לך רע מזה שמרביצים לך? לא. אולי כן. אז בוא נראה. בשביל שיהיה לך רע, אתה צריך לרצות את ההפך. אתה לא יכול לדמיין את ההפך, אתה לא יכול לרצות את ההפך. אתה גם צריך לדמיין את ההפך ולחשוב שהוא יותר טוב. נכון? אבל זה אם אתה מופק את הכל באמת. כשבשביל לסבול אתה צריך לרצות ההפך. כשלרצות ההפך אתה צריך לדמיין את ההפך, נכון? זאת אומרת, אם אתה רעים לדמיין מרביצים לך, בשביל שיהיה לך רע מזה, אתה צריך לדמיין שלא מרביצים לך ולדמיין שזה טוב לך. זאת אומרת שלמרות שאתה אומר מרביצים לי, מרביצים לי רע לי, בתוכך כרגע יש מחשבה שאומרת לא מרביצים לי טוב לי. כי אתה רוצה שעכשיו יהיה מציאות אחרת, שתהיה מציאות אחרת. זאת אומרת, אתה חושב גם על המציאות האחרת וביחס אליה רע לך. אם הייתי אומר לך, תפסיק להיות אופטימי, העולם הזה יותר גרוע מה שנראה לך, אל תחשוב שיש פה משהו טוב, גם לא הרביצו לך זה יהיה רע, אז גם לא לך רע מזה שמרביצים לך. אם אני אקח את כל התחושות הטובות שיש לבן אדם הסובל, הוא גם לא יסבול. קח בן אדם שסובל למשהו, תמחק ממנו את התחושות הטובות, תראה שגם התחושות הרעות ייעלמו. אתה לא יכול לסבול יותר מהטוב שיש בתוכך, אוקיי? אתה לא יכול לסבול מרעב יותר מכמה שאתה מדמיין שסוב הזה טוב. יש לדוגמה הרבה דברים שאתה סובל מהם, כשאף פעם אתה לא סבלת מהם. לדוגמה, סתם, בדימוי, זה לא מוחלט, אבל לדוגמה. אתה נגיד סובל מזה שאתה לא יכול לראות מה יש מעבר לקיר. אבל למה ביום אתה לא כל כך סובל מזה? כי אתה גם אף פעם לא חווית שאתה יכול לראות מה יש מעבר לקיר. לעומת זאת, אם נגיד היית מתעבר נניח, אז בגלל שראית ואתה פתאום לא רואה, אז אתה סובל. זאת אומרת, אתה... אתה הבנת אותי? זאת אומרת, אתה סובל כפי כמה שיש לך בתוכך את הטענה. משהו כזה. אל תוסיף דעת, תוסיף פחות. לכן אתה סובל כפי כמה שיש בתוכך את ההנאה. עכשיו, לכאורה, ההנאה המוזנת, העושר מוזן על ידי הסבל, שאתה לא רוצה משהו ואז אתה שמח שיש לך אותו, בוא נגיד בעולם אין לו כסף, מביאים לו כסף, הוא שמח. אחרי זמן מסוים הוא כבר מתרגל, ואז הוא גם לא שמח. זאת אומרת, הוא היה שמח כל כמה זמן שהיה בו סבל. ברגע שיגמר הסבל, הוא כבר לא יכול לשמוח. מצד שני, בעולם נגיד סובל למשהו. נגיד בעולם לקחו לו את הכסף. מה הוא סובל? ביום הראשון יותר מיום השני, ביום השני הוא מתרגל. אומר, טוב, זה החיים, מתרגל. ואינם נכה, אחרי כמה זמן מתרגל. זאת אומרת, הוא לא סבל יותר מכמות ההנאה שהייתה בו. כל פעם שבא לו בראש תחושות טובות, זיכרונות טובים, אז בא לו אחר כך הסבל. אם הוא נלחק בזיכרונות טובים, אבל הסבל. בכל מקרה, זה הגיוני שאתה יכול לתת משמעות לסבל בגלל ההנאה, להנאה בגלל הסבל, ולכן זה הגיוני שזה יהיה באותו מידה, אוקיי? אלא מה, שזה גם הפוך. למה זה הפוך? אם באמת זה היה באותו מידה, אז לא היה לא את זה ולא את זה. אם באמת הסבל והנאה היו באותו מידה בדיוק, אז לא יכול להיות לא הנאה ולא סבל. למה? כי מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים, אתה נגיד עכשיו נהנה, בגלל שסבלת. ולמה סבלתי? והסבל הראשון מאיפה הוא הגיע? כאילו, אם אנחנו אומרים שלא יכול להיות הנאה בלי סבל, לא יכול להיות סבל בלי הנאה, זה אומר שברגע נתון אתה לא יכול לחוות אחד בלי ההפך שלו, ואז אתה לא יכול לחוות אף אחד מהם. אפשר להגיד, תראה, כרגע אתה נהנה בגלל שסבלת אתמול. אתמול סבלתי, אבל רגע, ובהתחלה מה היה? סבלתי. ואתה נהניתי בשביל לסבול? אתה נהניתי קודם בשביל לסבול. לא, אז נהנית קודם, אין בה. אז מתי סבלתי קודם בשביל ליהנות? אז מי היה הראשון? הסבל או הנאה? מה היה הראשון? הטוב או הרע? זה לא זה. אז שנייה. אז זה טוב בשביל ליצור, בשביל ליצור, אבל ביחד, אבל ביחד זה לא יכול להיות, כי לא, הרגע, ברגע נתון סבלת ונהנת באותו מידה, אז נתראה לך את השני. עצם זה שיש סבל ויש הנאה, זו עצם זה שיש יתרונות וחסרונות, זה הוכחה שיש יותר יתרונות וחסרונות, כאילו יש פה משהו שהוא באמת לא הגיוני, זה לא הגיוני. מצד אחד אתה לא יכול לייחס משמעות לדבר בלי ההפך שלו, מצד שני אם הוא יהיה בדיוק כמו ההפך שלו, אז גם הוא לא יהיה קיים. אבל זה לא אומר, כל הסבל והנאה נולד מזה שברגע שהבדלת בין משהו למשהו. מה היה הראשון, סבל או הנאה? לא זה ולא זה. אוקיי, נכון, ואז הבדלת בין משהו למשהו, ואז מה קרה הראשון? לא, אתה הראשון, אין בעיה, אתה צודק. לפני הכל היה לא סבל ולא ענה, נכון. מה היה לפני כן? כלום, לא היה הבדל. זה כמו? ואז נהיה הבדל, לא משנה, ואז נהיה הבדל. אני יודע שזה כמו זה. זה
זה בלי זה, לא קיים? אני יודע, ואז נוצר הראשון, ואז הבדלת בין יש להן, בין סבל להנאה, ואז מה קרה מיד? סבל או הנאה, מה קרה? עובדתית, יש סבל והנאה? עובדתית, יש סבל והנאה? תקשיב, אני יכול להגיד לך נכון, אבל זה... אין לך שאלה כזאת. אבל התשובה היא לא באה המשחק הזה. אין לך שאלה כזאת. זה כמו לשאול... רגע, אתה חושב שאין שאלה כזאת? אני מסביר. אבל אני שואל שאלה, אתה חושב שאין שאלה כזאת? אני יכול להסביר כאן, להסביר מה? להסביר מה? זה כמו לשאול מי ברא את אלוהים? עוד אלוהים? זה אותו יחס. אז אתה אומר שאין תשובה, זה לא שאין שאלה כזאת. מה? אז אתה אומר, אין תשובה, זה לא שאין שאלה כזאת, יש עוד שאלה. לא, אני לא רוצה להתחכן עכשיו, אני רוצה כאילו להסביר שהשאלה הזאת היא שאלה של... שיש עוד שאלות כמוה. כי לא, כי זה לא באותו... לא משנה, בין כך ובין ככה, השאלה הולכת אחרת. כל דבר קיים בזכות ההפך שלו, אם תנטרל את הדבר לא יהיה ההפך שלו, אם דבר יהיה באופן מוחלט לא יהיה לו הפך, אז גם הוא לא יהיה קיים באופן מוגדר, וכו' וכו', ולכן דבר וההפך שלו קיימים ביחד. כל פעם שאין משהו, יש את ההפך שלו, כל פעם שיש משהו, יש את ההפך שלו. אלא מה? שזה לא כל כך הגיוני, או זה גם הגיוני, מצד שני זה גם לא הגיוני, כי אם זה בדיוק באותה מידה, אז איך יש תנועה, איך יש שינוי, איך קיים משהו. אם באמת היה יש ואין באותו מידה בדיוק, בוא נגיד את העולם. מה יש לנו יותר, יש או אין? מה יותר, יש דברים או אין דברים? מה יש יותר, יש דברים או אין דברים? אז יבוא המדען ויגיד, יותר אין דברים. למה יותר אין דברים? כי בחלל החיצון, רוב החלל החיצון ריק. אבל אז זה אומר שיש יותר ריק. ריק זה גם טוב. נכון, אז אני אגיד לו, למה אתה אומר שאין? הפוך. פה אין את הריק. ריק זה המקורי, לכן יש יותר ריק בכלל. בקיצור, מאחר שזה רק משחקי מילים, אז בסופו של דבר נשאלתי של מה יש יותר, יש או אין? לכאורה, זה באותו קומות. אתה יכול להגיד, כל מה שיש אין את ההפך שלו, כל זה אין את ההפך שלו, נכון? יש באותו מידה. עכשיו, השאלה היא כזאת, אם באמת יש ואין באותו מידה, אם בסופו של דבר, את המציאות הזאת אפשר לחלק ליש ואין וזה אותו באותה מידה, אז איך נוצר שינוי? בשביל שיש שינוי צריך שיהיה כוח אחד יותר מכוח אחר. כן. כשיש שינוי צריך כוח אחד יותר מכוח אחר. אבל אם זה בדיוק אותו כמות של יש, בדיוק אותו כמות של אין, אז מי דחף את השאלה? איך זה, איך זה זז? איך זה זז? אז למה זה זז? כשזה זז, זה כאילו, פה יש משהו, זה כאילו יש איזה מקום שאין בו לא יש ולא אין, ובתוכו נוצר יש ואין. אבל לא כל מקום שאין בו לא יש ולא אין, תמיד כל מקום שיש ואין. בין כך ובין כך, אני מסביר... מה התשובה? אז מה התשובה? אז התשובה היא שמצד האמת אין הבדל בין יתרונות לחסרונות, אין הבדל בין יש להן, ואם תבין את זה, לא תהיה לך את השאלה. אם אתה מבדיל בין יש להן, מחויב שתהיה לך שאלה. אם אתה לא מבדיל בין יש להן, אין לך שאלה. מהיבט מסוים יש יתרונות וחסרונות בכל דבר וזה הגיוני לגמרי באותה מידה ולא יכול להיות אחרת. לא היית יכול לחשוב שזה יתרון, אלמלא היית חושב שיש איזה חיסרון, לא היית יכול להיות חיסרון, אם היית חושב שזה יתרון, אוקיי? מהיבט אחר, זה חייב להיות בכמות שונה. כי אם באמת בלב שלך היית חושב על יתרונות וחסרונות באותה מידה, לא היית מרגיש כלום, לא היית לא מרגיש לא את זה ולא את זה. ומה האמת? אז אתה אומר, טוב, אז מה האמת? יש או אין, תורם וחסרון באותו מידה. מה האמת? האמת היא שאתה בכל מקרה צריך עכשיו לצאת מהשכל, כי הרי מה אמרתי לך? לכאורה זה הגיוני שיש יתרונות וחסרונות, ויש לך ספק, כי אתה אומר, אולי השכל אומר אחרת. אבל אני אומר שגם בשכל עצמו הוא אומר אחרת, וגם השכל עצמו לא מצליח לפתור את זה. והדרך היחידה לצאת מזה היא על זה שאתה מטיל ספק בשכל. מי אמר שיש הבדל בין יתרונות לחסרונות? מי אמר שיש הבדל בין יש להן? שלא תדע שיש הבדל בין יש להן, גם לא תלך את השאלה הזאת. הבנת? כן. כשאני מסתכל לתוכי ואני מתבונן על הפנטזיה... רגע, כשאתה מסתכל לתוכך, אתה מסתכל על זה מבחוץ או מבפנים? מבחוץ. מבחוץ? אז מי מסתכל? ואתה מסתכל לתוך הראות שמסתדר? לתוך הפנטזיה של השלמות. אתה מתכוון שאתה מסתכל לתוכך, אתה מסתכל לתוך חלק מתוכך. כן. אתה כאילו עדיין בתוכך, רק אתה מסתכל לחלק מסוים בתוכך. כן. לא, אתה אומר, מסתכל לתוכי כאילו אתה בחוץ. כן, בכלל מסתכל. לא, כי אם היית בחוץ, מסתכל פנימה, לא הייתה בעיה, הבעיה היא ש... יפה, אז אתה עדיין בתוכך. כן. אז למה אמרת כשאני מסתכל לתוכי? מה זה אומר לתוכי? מה באת לבטא בלתוכי? זה אומר כשאני מסתכל, אמרת כשאני מסתכל לתוכי, מה באת להגיד לתוכי? למנגנון, למערכת, למחשבות. אני יכול להגיד שאני מסתכל, אמרת כשאני מסתכל לתוכי. מה זה הלתוכי הזה? לא, אני בטח לא מסתכל לחוצה. אני בטח לא מסתכל לחוצה. למה? לא, חלק אחד מסתכל לחוצה, חלק אחר.
אבל למה אמרת ניתוחי? יש את משהו בפנים, יש משהו בחוץ שזה... לא, תקשור. אה, הוא מדבר בעצמו. הוא תמיד מוסיף לי מסתכל לתוכי. התחלת השאלה שלו הייתה, כשאני מסתכל לתוכי, אני רואה שיש ספק. איך אפשר להגיד אחרת? כשאני מסתכל, אני רואה ש... מסתכל לתוכי. אז בהתחלה... הוא לא יכול להגיד, כשאני מסתכל, אני רואה שיש לי ספקות, צריך להגיד שספק לתוכי. בסדר, הוא יכול להגיד אולי אני מתבונן. אז למה קשור לתוכי? בהתחלה שהוא התחיל, הוא התחיל בלתוכי. הספקות הם בפנים, הם לא בחוץ. הספקות הם בפנים, הם לא בחוץ. אם היו בפנים, לא היית יודע עליהם. אם אתה מודע עליהם, אז הם יותר בחוץ. באתי לה, אני מנסה להגיד משהו אחר, אוקיי? זה לא כל כך משנה עכשיו למה אמרת לתוכי, יכול להיות שגם סתם אמרת את זה, לא משנה. עושה לי משהו אחר. לפעמים מישהו אומר, כשאני מסתכל לתוכי, זה כאילו מבטא כשאני מחפש את האמת, זה כאילו רואה את זה לתוכי, כאילו אני מבחוץ ואני רואה את זה פנימה. כאילו כשאני רואה את זה מבחוץ, להגיד אני מסתכל לתוכי זה כאילו אני בחוץ. אבל אדוני, אתה לא בחוץ. כי אתה עדיין, אתה לא הסתכלת לתוך הראש המסתכל. הבנתם למשמעות, אני מסתכל לתוכי, יש עוד מעט למשפט, אני מסתכל לתוכי, יש עוד משמעות, זה כאילו אני בחוץ, כאילו, כשאני מסתכל לתוכי, כאילו אני בחוץ, בלי שום הנחות עושות, בדיוק. אבל אדוני, אם אתה מסתכל על עצמך בחוץ, אז אתה לא מסתכל על עצמך בחוץ. אתה מסתכל חלק מתוכך, מתוך חלק אחר. עדיין הראש המסתכל עליו לא הסתכלת, הוא לא הסתכל על עצמו. לא יודע, זו שאלה אחרת. רק שלא יחשוב שהוא מסתכל על בחוץ. לא יודע. אני שואל יכול לתאום את עצמה. אתה שואל שאלה רצינית? אתה רוצה תשובה רצינית? אבל אני באמצע לדבר איתו. הלאה, תמשיך. כשאני מתבונן על המחשבה של השלמות הזאת, שאני אומר, אולי זה כן יכול להיות, אני רואה שהמציאות היא מתאימה לרצון שלי. גם יכול להיות... אתה רואה שהמציאות מתאימה לרצון שלך? כן, המציאות כפי רצוני. אני אומר, יכול להיות מצב כזה שהמציאות כפי רצוני, למה לא? ושאתה חווה שהיא כפי רצונך? ושאתה חווה שהיא כפי רצונך? כן. איך אתה יכול לחוות שהיא כפי... והיא רק כפי רצונך? כן. אז איך אתה חווה שהיא כפי רצונך? אם היא רק כפי רצונך, רגע, ואתה... ותוך כדי שהיא כרצונך... ותוך כדי שהיא כרצונך... ותוך כדי שהיא כרצונך, יש לך זיכרונות במצבים שהיא לא הייתה כרצונך? זה לא מעניין פה. לא, זה מאוד מעניין. זה הכי מעניין. תוך כדי שהיא כרצונך, יש לך עדיין טראומות מדברים שקרו בעבר, או לא? אולי. מה זה אולי? אתה רוצה להגיע למצב שהכל כרצונך ולחיות עם טראומה? אתה לא רוצה להיפטר גם מהטראומה? לא, אולי הטראומה מחיה את האושר, אני לא יודע. אז אתה רוצה להיות עם טראומה ועם אני לא מפרט, אני מסתכל... אז אני פירטתי, יאללה, תמשיך. לא, אבל ספציפי, אני מדגיש את זה שאני לא מפרט, כי... אז אני מדגיש את זה שאני מפרט. בסדר. הלאה, אוקיי. כי... אני שואל את עצמי, איך זה יכול להיות שבכזאת קלות... אתה יכול לדמיין את זה. אני יכול לדמיין את זה. כי זה הגיוני לגמרי, יכול להיות שהיה לך מלא טראומות, ועכשיו זה כרצונך. זה עוד הגיוני, למה לא? נכון. נכון, זה עוד הגיוני, אבל זה לא נקרא יתרונות בחסרונות, זה נקרא חסרונות בעבר עם יתרונות בהווה. זה לא יתרונות בלי חסרונות בכלל. זה יכול להיות אחלה אושר. זה מה שאתה רוצה? אז אתה מוכן שיהיה לך קצת טראומות מהעבר, לא אכפת לך? בכיף. אז מה אכפת לך אם יש לך עכשיו בעובר רע? שהטראומה תהיה בעבר. למה? עצם זה שהוא הניח ברמה הלוגית להסכים שהטראומה תהיה בעבר, ובעצם להגיד שאתה מוכן לסבול. אם אתה מוכן לסבול, אז מה אכפת לך? תסבול גם בעובר. מה זה משנה לך אם אתה סובל מזה שאתה זוכר שפעם היה רע, או שאתה סובל מזה שעכשיו רע? מה זה משנה?